שלום רב לכם. באמת כבוד גדול מאוד לארח כאן את האלוף בדימוס, יש לומר, דוד בן באשת, שהוא היום גם יושב ראש עמותת חיל הים. עדיין מוגדר מילואים, אבל זה בסדר. אז במילואים, הנה, אז בכלל, אתם יודעים, יש את ההבדל הזה בין הדימוס והמילואים, כי מילואים זה אחד שעדיין נדבר איתו על קרוב ל-40 שנות שירות בצה"ל. הוא גם היה נספח צבאי בסינגפור, ועשה דברים גדולים ויפים בחיל הים. ונשמע ממנו גם על מה קורה היום, אתם יודעים, באקטואליה של בעקבות מלחמת עמקי לביא ושאגות וכל העניינים האלו. שלום רב, האלוף במילואים דוד בן באשת. בן באשת, צריך לומר, בעל שם טוב, שהיינו יכולים לדבר על זה שעה שלמה, אבל אנחנו נתייחס לדברים האחרים. ראשית, התוכנית הזאת היא תוכנית שאנחנו מקליטים אותה בקריית ביאליק, ואתה בן האזור, נכון? כן, אני נולדתי בקריית חיים, גם אמי נולדה בקריית חיים. לימים התחתנתי עם בת קריית חיים שעברה לקריית ביאליק, אז אפילו יצא לי לגור קצת בקריית ביאליק, אז אני בן האזור וגאה מאוד להיות. קריית חיים וים זה פרללי, זה מאוד... אמת. משם מתחילה האהבה שלך לים? אמת, כן. משם מתחילה האהבה לים, הייתי הרבה מבלה בחוף הים. אבל גם אני מוכרח לומר שהייתה לי שכנה שהיה לה חבר שהוא היה בקציני המאקו. הוא היה מגיע בשבתות עם המדים הלבנים והכובע, ואז האהבה לים, לחוף הים, והשכנה עם החבר שלה, נתנו לי את הרעיון בגיל 14 לבקש מההורים, שזה לא היה טבעי. בסך היינו בית בהקריות, מסודר, מאורגן, ללכת לפנימייה, אבל אחרי שכנועים... הפנימייה הצבאית? הפנימייה בעכו. פנימיית קציני בעכו, כמובן. שם העומק לקשר לים הלך וגבר. אני יודע שיש, נדמה לי 3 או 4 רמטכ"לים, אם אני לא טועה, שהיו בוגרי הפנימייה הצבאית בכרמל. כלומר, יכול להיות שמשהו בתוך כור ההיתוך הזה של הפנימייה הצבאית נותן את ה-DNA הזה להיות אחרי זה אלוף פיקוד? גם יכול להיות, אבל גם נעשה איזה מחקר קטן על כמות האלופים שיצאו מהקריות. ויש כמות לא פרופורציונלית לחלוטין של בני הקריות וכמות האלופים שישנם שם. אני מכיר אחד בשם עמרם מצנע ועוד... ואתה תכיר בהרבה ועוד רבים אחרים. ועמוס מלכה ובוגי יעלון, ואני יכול עכשיו לתת לך רשימה של 14. ואפילו מפקד חייהם נוסף, זאב אלמוג, יצא מכאן. גם רמטכ"ל כוכבי, גם הוא מכאן. ועוד ועוד ועוד. יש פה כמות אדירה של... קרוב ל-20. הנה גאוות היחידה. עכשיו, תהליך ההכשרה בחיל הים הוא תהליך מאוד מאוד מסובך, עד כמה שאני מבין. אתה צריך לעמוד, לפקד על סטיל, ואחרי זה ראש מספן, ואחר כך והדרכות, באופן דומה נדמה לי גם חיל האוויר, אתה עובר איזה מין תהליך הכשרה, אבל ככל שעולים למעלה, מתי אתה מתמנה להיות מפקד חיל הים? מי היה קודמך בתפקיד? קודמי היה ידידיה יערי. ידידיה יערי. שלימים יהיה מנכ"ל רפאל. מנכ"ל רפאל, ואני ב-2004 החלפתי. הם קוראים לו דידי. דידי, כן. ב-2004 החלפתי אותו. ב-2004. כן. ואתה בין 2004 ל-2007 זאת אומרת, אתה נופל בגורלך ב-2006 להיות גם מפקד חיל הים במלחמת לבנון השנייה. נדבר על זה, כי שם יש את הסיפור כמובן עם אוניית הטילים חנית. אבל איך אתה מסביר את זה אתה יודע, בוא נגיד ככה, אם הייתי לוקח היום נער ישראלי שעומד להתגייס, והיית מציב בפניו את האפשרויות, מטכ"ל, שלדג, צנחנים, חיל אוויר, חיל הים זה לא בעדיפות הראשונה, אלא אם אתה באמת בוגר של פנימית הכל. חיל הים שעושה עבודה שנדמה לי לא מכירים את התרומה האדירה של. אגב, אני כעיתונאי צעיר בכל ישראל נחשפתי לפעולה המופלאה של חיל הים דווקא במלחמת לבנון הראשונה. למה? הים הוא לא סקסי מדי, הצוללת יורדת למטה,
אין לנו ספינות, אין לנו ספינת טילים כמו בוש או כמו השד יודע מה. אני אחלק את התשובה שלי לשניים. הנה, כי יושב ראש עמותת חיל הים, עכשיו יש לך הזדמנות נהדרת להגיד. שהחלק הראשון יהיה קצר, והחלק השני, לדעתי הוא מאוד מאוד מעניין, הרבה יותר ממני, ואני אשמח מאוד אם תרצה שאנחנו נעסוק בו בעיקר. החלק הראשון אומר שקודם כל חיל הים נהנה מאיכות אנשים יוצאת מגדר הרגיל. הוא לא סובל. ממה שאמרת, וזה נכון, בסוף הוא לא סובל, כי הוא לא גדול בצורה כזאת, והמעט שהוא זקוק לו, הוא מקבל אותו באיכות גבוהה מאוד. קורס חובלים זה קורס מאוד מאוד איכותי, אנשים מדהימים בו, והלוחמים של חיל הים בכל הגופים, זה, בוא נגיד, אתה לא יודע את זה אולי, זה החיל היחידי בצבא ההגנה לישראל, שעובר גיבוש גם אם אתה לא מתנדב. בצה"ל, הגיבושים הם זה יחידות התנדבותיות. חיל הים עושה גיבוש לכל לוחמיו, גם ללא התנדבותם. כן. יש מה שנקרא גיבוש לוחם ימי, שהוא מתגייס ל3 שנים כמו הוא בגבעתי, כמו הוא בגולני, שלא עוברים גיבוש, הוא כן עובר גיבוש. בגלל המדיה המיוחדת, בגלל התחום המיוחד, אז צבא ההגנה לישראל נתן את הרשות לחיל הים למען את אנשיו, והוא באמת מביא אותם, והם אנשים בעלי איכות גבוהה מאוד, כי הם משלבים גם טכנולוגיה וגם לוחמה. אז לכן אני אומר, אמנם צדקת בתיאור שלך, אבל חיל הים הוא מלא באנשים וטובים מאוד. ומצד שני... אבל עכשיו התשובה. כן. שזה מה שאמרתי לך, שמבחינתי היא ארוכה, ואני התחלתי איתה רק כשהייתי מפקד חיל הים, רק אז הבנתי את זה. כי עד אותו רגע, כמו שאמרת, הייתי עסוק בלהתקדם, לרוץ בתקפיד, הבנתי שיש לקונה תודעתית עמוקה מאוד מאוד מאוד, ולא מוצדקת כלל, ברחוב הישראלי, במדינה, בממשלה, בכל הגופים, שלא מבינים את החשיבות האדירה של המשאב הימי של מדינת ישראל. זה הגבול, אני תמיד חושב על זה, דרך אגב, אני תמיד חושב על זה, ואני גר בחיפה. כל פעם שאני רואה את הדבור או את הדבורה, או איזשהו משהו שנראה כמו ספינת חיל הים, אני אומר לעצמי, רגע, זה לא כזה פשוט. לשמור על גבול ימי, זה עוד יותר מסובך אם אתה צריך לקחת איזה משט כזה או אחר שעוין, לגלות צוללות, יש פה עבודה שאנשים לא נחשפים. ואני אגיד עוד דבר, תשמע, לא רבים, אני אומר לך את זה בוודאות, לא רבים קושרים את שייטת 13 המופלאה לחיל הים, שזה בעצם כמו נקריא יחידת שלדג של חיל האוויר. אני אומר, זה עולם ה-PR. אבל העולם האמיתי אומר PR, Public Relations, יחסי הציבור. כן, לא, כבראש מבצע, אז הם נחשפים במבצע, אבל אז לא מבינים שהמבצע הזה יוצא מתוך זרוע, מתוך גופים. נגיד, עכשיו עושים משט. אומרים כרגע שהמשט השתלטו עליו ליד אזור קריטים. איך שייטת 13 הגיע לאזור קריטים? לא בשחייה ולא בסירות קטנות. יש פה חיל גדול, עם מפקד חיל, עם קצינים בכירים, עם מוניות רציניות, שעושים... ומהם יוצא גם השייטת הנהדרת הזאת, אבל היא לא בפני עצמה. היא קשורה לכל הדבר הזה. אבל אני ארצה אחר כך לדבר איתך על הלקונה התודעתית הלאומית, כי היא יותר חשובה מחיל הים עצמו, כי חיל הים הוא רק שומר הנכס. למדינת ישראל יש נכס אדיר שהיא לא מכירה בו, שיש לה נכס, שומרים, שקוראים לזה חיל הים, היום נקרא זרוע הים, כן? זרוע הים. אבל למה הנכס האדיר הזה הוא בלקונה תודעתית, אני רוצה לספר לך. ולפני זה אני רוצה לשאול אותך. כן. עד כמה האירוע הטראומטי של צוללת דקר השפיע על ההתעצמות של חיל הים, על החשיבה של חיל הים לייצר צוללות או ספינות טילים, שלפחות מבחינה טכנית לא יקרה שהם ימצאו את עצמם במצולות ים? זה שני דברים נפרדים. ההתעצמות היא לא נגזרת מאירוע טראומטי ככל שיהיה. יש לה את הסיבות שלה, זו התעצמות מאוד יקרה, מאוד כבדה. אבל זה אירוע טראומטי שהשפיע על החיים? מאוד. מאוד, ודאי, אירוע כזה משפיע מאוד. גם על רצון של חיילים להתגייס לחיל הים לפי מיטב ידיעתך? תראה, כמו שאמרתי גם קודם, ההתנדבות לצוללות היא גבוהה, חיל הים לא סובל ממחסור, והוא לא הולך ועושה מסעות שכנוע אדירים כדי להביא, אנשים נמשכים. יכול להיות שבאמת בגיל הצעיר אנשים פחות מעריכים אולי את החיים ועושים את החישובים האלה, הם יותר נמשכים לדברים מאתגרים. הצוללת היא אלומה, היא מרתקת, היא מושכת ואנשים נמשכים אליה.
אבל אירוע כזה, בטבע הדברים, לארגון שזה קורה לו, מפיק את הלקחים שלו כדי שזה לא יקרה לו פעם נוספת. כשאתה על הים, כשאתה מפקד על סטיל, אני לוקח אותך עוד שנים לפני שאתה הופך להיות מפקד חיל הים, יש לך איזה רגע מכונן שאתה זוכר אותו, שאתה אומר לעצמך, עלולה להיות לי בעיה, כי אתה מתמודד עם חיל הים הסורי וחיל הים המצרי. אני אגיד לך, ההבדל בין חיל הים לכל חיל אחר, אולי קצת שונה באוויר, זה שמהרגע שאתה יוצא לים, אתה התחלת את ההתמודדות, אתה נלחם באיתני הטבע. ואז הרבה עוד לפני כל האיומים של השכנים והאויב שלך, אתה צריך להתמודד עם הים ויש לך אחריות. כי בניגוד, נגיד, למטוס, הטייס אחראי על עצמו, מקסימום על הנווט, עם 2 באוויר. פה אתה יוצא לים עם 60, 70, 80 איש, פתאום אתה מקבל גלים אימתניים, ואתה צריך להתמודד עם הגלים. מצד אחד אתה צריך לדעת האם אני ממשיך במשימה, האם אני מבקש לחזור, היו מקרים שאתה ביקשת לחזור כי הגלים פשוט איימו להטביע את אוניית הטילים שפיקדת עליה? תראה, לא יצא לי במקרה באופן אישי לעשות אחורה פנה, אבל בהחלט, השיקול דעת הזה נלקח, ולא פעם גם כמפקד אמרתי, תחזירו את הכוחות או אל תוציאו אותם. כי הים הזה לא מתאים לנו. אנחנו לא בגודל של נושאים מטוסים, ולא משחטת אמריקאית ענקית, ואתה יוצא לים, אתה רוצה להיות אפקטיבי, ויכול להיות שבאיזשהו שלב אתה כבר לא אפקטיבי, אתה רק דואג לשרדותך, אז בשביל מה לעשות את זה? ולכן כשאתה יוצא למבצע, אתה בודק את המטאורולוגיה. ויכול להיות שאתה תגיד מראש, אני לא יוצא היום, כי הים יהיה כל כך סוער, שאני גם מסכן את עצמי ואני גם לא אביא תפוקות. השיקול הזה הוא בתוך התהליך, זה חלק מהמקצוע. אתה עברת השתלמויות והכשרות בבתי ספר לים בארצות הברית. עושים כל הזמן השוואות בין הטייסים שלנו לטייסים האמריקאים. איך החייל הימי שלנו, הלוחם הימי שלנו, אני מוכרח לספר לך משהו לעומת הלוחם הימי האמריקאי. אני קוראים לספר לך משהו שהוא תקן בדיחה, אבל הוא שייך לזה. אמרת שהייתי מספר פעמים. פעם ראשונה הייתי ב-74, מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים. שלחו אותי לסן דייגו, להביא טורפדו חדש לספינות הטילים שלנו. ואני בא לארוחת בוקר בבסיס, ואני יושב בשולחן עם קצינים אמריקאים. ואז הם מסתכלים עליי, שואלים אותי, תגיד, איזה מטוס אתה מטיס? אני אומר להם, כי אתה יודע, יש חיל הים אמריקאי, יש חיל אוויר אמריקאי. חיל אוויר של חיל הים. נכון. נראים אותו דבר. נוסעות המטוסים. הם אומרים לי, איזה מטוס אתה מטיס? אני אומר, אני לא מטיס מטוס. הם אומרים לי, אבל יש לך כנפי טיסה. אני אומר, לא, זה כנפי צניחה. הכנפי צניחה שלנו דומה מאוד לכנפי הטיסה שלהם. אז הם אומרים לי, מה? אז אתה לא טייס? לא, אז מה אתה? אני אומר להם, אני מריטיים אופיסר. מה, אתה קצין ים? מה אתה אומר? ומתחילה התלהבות נוראית. אמרתי, מקרה, אני בא לארוחת בוקר למחרת. הדבר הזה חוזר על עצמו. עוד פעם שואלים אותי באיזה מטוס אני מטיס, ועוד פעם מתלהבים שאני אומר שאני קצין ים. ואז אני הולך למפקד. המפקד שמע, אמר, אצלנו טייסים זה אלילים. אם אתה טייס, אתה אליל. קצין ים אתה בסדר. אני קולט, יכול להיות שאני טועה או תקן אותי. אני צודק שאני אומר שפה הקציני ים נחשבים לי יותר מטייסים? הוא אומר לי, בוודאי. תראה, טייס פנטום אומר אצלנו זה סמל, זה קרופול. טייס זה נהג מאוד משוכלל של מטוס, אבל הוא לא מפקד. כן, ברור. קצין ים הוא מפקד, הוא יכול להיות מפקד נושא מטוסים, 5,000 איש. לכן בנייבי האמריקאי, קציני הים הם במעמד הרבה יותר, זה בשביל היה שוק מוחלט, כן? תן לי ב10 שניות, האלוף בן בשט. ישראל הייתה צריכה נושאת מטוסים אחת? תראה, ישראל היא נושא מטוסים. הנושא מטוסים הכי גדולה עכשיו שיש מול איראן, קוראים לה ישראל. זה מגיע עם 90 מטוסים, זה מגיע עם 110 מטוסים, פה יש נושא מטוסים. האויבים שלנו בטווח הזה, למה הם צריכים נושא מטוסים? הם the policemen of the world. הם צריכים לעשות סדר עולמי. אז הם צריכים להעביר חתיכת קרקע מאמריקה לאיזשהו מקום, שמים לה מדחפים, קוראים נושא מטוסים. אנחנו, אין לנו פריטנציות לסדר את דרום אפריקה ולא את דרום אמריקה. אנחנו פה. שתי שאלות לקראת סיום. אחד, מה קרה עם הסיפור של הספינה חנית שחטפה מהחיזבאללה טיל? זה משהו שאפשר היה למנוע אותו? תראה, אפשר לעשות איזשהו דמיון. נזכיר מלחמת לבנון השנייה. אפשר לעשות גם דמיון ל7 לאוקטובר, כן? הדרך שבה
צבא הגנה לישראל, כולל חיל הים, תפס את החיזבאללה בשנים ההם. קודם כל, אפשר כבר לומר היום, שעזבנו בחיפזון את לבנון בשנת 2000. זה 4 שנים לפני שאתה הופך להיות מפקד חיל הים. כן, לא כל כך בנינו מערכי מודיעין עמוקים ושתולים, כמו שבדרך כלל אתה עושה מדינות בתוך כך שצבא הגנה לישראל הגיע למלחמה הזאת, הוא לא הגיע עם מודיעין מספיק טוב כמו שהוא יודע לעשות. כמו שאמרו שאולי לא היה מספיק, מה שנקרא יומינט בעזה, 504, לא היו שם, לא היה יותר מדי מודיעין, ואז החיזבאללה נתפס בעיני צבא הגנה לישראל עם איזה ארגון טרור, עם קטיושות, עם רקטות ארוכות טווח, לא סטטיסטיות. חסך בהערכת היכולת המבצעית שלו. ועם קלצ'ניקובים, שהם רצים במה שנקרא בשמורות הטבע, בכל מיני מנהרות והכל. כאילו, זה כמו ב7 באוקטובר, שכאילו הם רצו עם כפכפים ועם... יש פה גם בעיה קונספטואלית. עכשיו, היא מחבירה למול 7 לאוקטובר. אבל נקצר, אז מה קרה עם חנית? אז אני אומר, מה שקרה, בעצם משמרות המהפכה, כבר היו בתוך לבנון, ואגב, מי שירה את הטיל, זה היה איראני. איראני. זה טיל משוכלל, עם רדאר, עם הכל, שאף אחד לא ייחס בכלל. נהרגו שם 4 חיילים. 4 חיילים. אף אחד לא ייחס בכלל לחיזבאללה שיש להם יכולת דבר כזה לעשות. כי איפה יש להם את זה בכלל? להבין שבעצם זה פרוקסי, שזה בעצם שלוחה איראנית שיושבת כאן, זה לא היה התפיסה. זה ארגון טרור שאולי מקבל סיוע מאיראן כזה או אחר, לא יותר מדי. מדינת ישראל פשוט לא ידעה שיושבים שם כוח משמרות המהפכה האיראנים, והם אלה ששולחים טיל מאוד מאוד משוכלל ומתוחכם. עכשיו אנחנו עשינו דבר שהוא מאוד מאוד אקטואלי כרגע, מאוד מאוד אקטואלי, לא מפורסם, כי ה-PR לא מספיק חזק. הדבר הראשון שבאותו יום חמישי שאולמרט אמר, חבר'ה, הולכים למבצע גדול, עוד לא מלחמה, בלבנון, וכל מפקדי הזרועות או הרמטכ"ל יגידו לי מה אפשר לעשות, בא הרמטכ"ל, חלוץ, עם הרבה מאוד בקשות מממשלת ישראל, ושאל אותנו, מפקדי הזרועות, מה אתם מציעים? אני אמרתי, קודם כל תציעו סגר ימי, תציעו סגר ימי על לבנון. תקשיבו היטב עכשיו, סגר ימי, כי בעצם מה אמרו אז? אמרו, רגע, החיזבאללה הוא בתוך לבנון, אז לבנון אחראית על החיזבאללה, אז צריך להעניש את לבנון, כי היא מחזיקה את החיזבאללה אצלה. וצריך להעניש אותה, ואז באו עם כל מיני הצעות שלך לפגוע בשדות תעופה, לפגוע בקשרים, לפגוע במחלת דלק. ואני באתי עם סגר ימי. הסתכל הקבינט, אמרו, רגע, נסתבך עם כל האירופאים, מה פתאום? אתם תתקפו רק את החיזבאללה. אבל הרבה מודיעין לא היה. היום זה עובד יפה מאוד, הסגר. אבל אמרו הסגר, רגע, תקשיב, אני חודש לפני הסגר הימי הזה, אמרתי בכל רשתות הטלוויזיה, זה מה שטראמפ צריך לעשות. הדבר הזה אושר מיידית, מאשרים סגר ימי על לבנון, ודרך אגב, ההסכם הפסקת האש עם לבנון קרה בערך חודש וחצי אחרי שצה"ל הפסיק לירות כבר, למה קופי ענן שהיה אז יושב ראש האו"ם, וסניור ראשי הראש ממשלת לבנון, ואולמרט, רק על זה הם דיברו. איך מפסיקים את הסגר הימי? כי הוא חונק את לבנון, לבנון כמעט קורסת, רק תקשיבו דבר אחד. וההסכמה הייתה שמביאים כוח רב לאומי שעד היום הוא קיים. יש אוניות אינדונזיות, טורקיות, יווניות, של האו"ם, לא, ששומרות עושות במקומנו, אותו סגר ימי. אנחנו החלפנו את עצמנו, זה לא בעוצמה שלנו, אבל עדיין, תשים לב איך מגיע אמל"ח ללבנון. מסוריה, מעיראק, אתה לא שומע מהים, כשומרים עליו. שאלת אותי, אני אענה על החנית. הכוח הכי דרומי שהיה באזור, שם היא קיבלה את הטיל, הוא היה בראש קונספציה אחרת לגמרי. קונספציה של קלצ'ניקובים בחוף, ולכן הספינה הייתה באווירה שונה לחלוטין, ולכן באמת לקחנו אחריות מלמעלה עד למטה, שמבחינה קונספטואלית, לא אמרנו לעצמנו שזה איראן וזה לא חיזבאללה. אני נותן לך, מפקד חיל הים לשעבר, בדיוק 10 שניות, להגיד לי למה יש לקונה בתקשורת, ב-PR, ביחסי הציבור לחיל הים, למרות שאני באופן אישי, כאיש שיושב על הים ורואה את הספינות שלכם, נכנסות לנמל, יוצאות לנמל. אני אראה איך אני עושה את זה כמסר, כמשפט. לא, כי זה לא 10 שניות, כי אני עושה על זה הרצאות שלמות, וזה לא חיל הים. אני חוזר, לא קלטת אותי. חיל הים הוא שומר הנכס. כן, הלקונה התודעתית היא בים. כמה הים חשוב למדינת ישראל, למה אין צי סוחר? למה כל הבעיות האלה ימצאים עכשיו? יש לנו בעיה חמורה להבין ש4 אורכי חיים בסיסיים עוברים דרך הים, 4 אורכי חיים. כל הסחר יצוא ויבוא זה כמעט התל"ג ישראלי, כל האנרגיה כמעט מגיעה מהים,
כל המים המטופלים, המים שאנחנו שותים היום מגיעים מהים, וכל התקשורת ב-100%. 100% תקשורת מגיעה מהים. מעניין. אז זה הרצאה בפני עצמה. נעצור כאן. תזמין אותי להרצאה נוספת רק על זה, אני אסביר לך את כל העסק הזה. אנחנו נשמח לארח. וכל מה שעשיתי כדי לקדם את זה, ואני אגמור את זה בשורה האחרונה, אני גאה בכך ששכנעתי את נשיא אוניברסיטת חיפה, דאז, אהרון בן זאב, לעשות פקולטה למדעי הים, שלפני כן באוניברסיטת חיפה על כתף הכרמל שמסתכלת על הים, בקושי למדו על הים, היום יש פקולטה שלמה שאני מייחס אותה לעצמי. רושם לעצמי נושא, להזמין אותך לשיחה נוספת על העניין הזה, אבל אני חושב שהמסר שלך עבר בצורה מאוד דרמטית וחשובה בעניין הזה. אני אשמח לראות. מפקד חיל הים לשעבר, האלוף במילואים, חשוב מאוד לומר, דוד בן פשט, המון תודה שהיית באולפנינו, ונדמה לי שבשיחה הזאת תרמנו, באמת תרמנו למקום הכל כך חשוב ומשמעותי של חיל הים במבנה הכוח, אבל הרבה מעבר לכך. תודה שהייתם איתנו. שמחתי להיות פה. יופי.